אני נמרוד וזו דנה, והגענו לכאן ללוד רק לפני יומיים. אנחנו עדיין בפריקות ציוד, ואנחנו מוכנים להיות תושבים של העיר הזו. אז בעצם כל הסיפור התחיל בסיומה של המחאה בקיץ 2011. בעצם חזרנו למשרדים של התאחדות הסטודנטים ושאלנו את עצמנו מה הלאה, לאן אנחנו רוצים לקחת את כל האנרגיות האלה של החבר'ה הצעירים מכל הארץ שהפגינו וביקשו פה צדק חברתי. ובעצם חזרנו לרעיון הזה של עוד להביא חבר'ה צעירים שבעצם יעברו לגור בעיר הזאת ויחד איתה יצמחו כלפי מעלה, יישארו לגור בה ויהפכו אותה בעצם לסמל של הזנחה, לסמל של הצלחה ופריחה והתעוררות. כ-200 סטודנטים, כידוע לכם, עברו לגור בעיר לוד, תוך רצון לשפר ולחזק את חיי הקהילה. היוזמה להקים קהילה של סטודנטים בלוד נולדה בזמן המחאה החברתית של 2011. 200 סטודנטים החליטו להתחיל אחרת את שנת הלימודים האקדמית. התנדבנו בכל מיני פעילויות, חלק מהסטודנטים התנדבו במתנ"ס שיקגו עם קבוצות נוער, חלק התנדבו בבית ספר אורט בשכונת הרכבת, גם עם קבוצות של בני נוער. באמת יש פה גם חוויה של משמעות, שאנחנו עושים פה משהו עם משמעות, וגם העניין של הקהילה שהוא מאוד מכניס בעיניי טעם לחיים, באמת. אנחנו בעצם החלטנו להשקיע בלוד ובפרויקט הסטודנטים, כשזה עוד באמת היה בתחילת הדרך, כיוון שאנחנו באמת מאמינים בצעירים כסוכני שינוי. אנחנו רצינו להיות חלק מהקדמה החינוכית בישראל. הדרך המאוד טבעית לבזק לעשות את זה, זה דרך מלגות לסטודנטים, ששם באמת אפשר להוסיף ולקדם אנשים ולגרום להם להצליח, במיוחד לאלה שאין להם, יש להם את הפוטנציאל ורוצים להצליח. סטודנטים באמת יכולים להכניס תנופה חדשה לעיר, וזה בעצם יכולה להיות באמת נקודת מפנה שתרים את כל העיר. היא במרכז הארץ, היא במקום עם מרקם אוכלוסייה מאוד מאוד מעניינת. יש שם קהילות ערביות, ויש קהילות חילוניות, ויש קהילות דתיות, וקהילות של סטודנטים. והחיבור הזה המיוחד, לדעתי, הוא פשוט סמל לחברה הישראלית. התחלתם כ-50 סטודנטים אז, היום אתם כבר כ-250 סטודנטים, ואמרנו אז שהלוואי והמספר הזה יגדל ויצמח, אין לי ספק שזה מחולל שינוי בעיר לוד. אני הייתי מאחלת לעיר, קודם כל שתמשיך ככה, כי באמת יש פה תחושה של פריחה, של התקדמות. ראינו אנשים מחוץ לבית כנסת ביום שישי בערב מדברים על איזה יופי ששמו במפרים, ואיזה יופי שהתחילו לטפח את הגינות הציבוריות. שהעיר תתפתח ותשגשג, שהסטודנטים יהוו שם בעצם אבן שואבת, גם לסטודנטים נוספים, גם לזוגות צעירים. אנחנו רוצים לאחל להם שעדיין יהיה להם הרבה אש בעיניים ורצון להצליח ולהתקדם ולתרום משהו באמת אמיתי מבפנים. שתתפתחו הלאה ליישובים נוספים, ואין לי ספק שהסטודנטים זה כוח מניע, משנה מציאות, ואנחנו נמשיך יחד עם הקרנות והעזבונות שלנו ללוות אתכם. החלום שלי הוא שנמשיך בעשייה המקסימה פה בעיר. אני וחברי הקהילה שלי, שגם אחרי סיום הפרויקט וסיום ההתנדבות שלנו, נשאר כקבוצה ונפעל למען העיר. הגענו לפני שנתיים, לא ידענו למה אנחנו נכנסים. עברו שנתיים, אנחנו פה, זה הבית שלנו ואנחנו לגמרי פה עם הפנים קדימה. דור העתיד צריך להיוולד פה בבית הלודי הזה. אני יכול לאחל שבאמת זה יתגשם. שנרגיש פה בבית. אמן.